תפגשו קודם כל את מירב לקס, שהיא גם בדק. תלמדו את זה מהפכם מחדש. בשלוש. די! אני רוצה עכשיו אני מעלה את הסט שלי. בסדר, בוא נראה לנו את השיר שלך. קיר נחמד. אבל הקיר שלי היה מונדרו. ובעיקר הקופים. די! רציתי לסיים את הקופים. ושלום, יאללה. בוא נגמור עם השם. עכשיו כפיים! יאללה, לשמים! גל בסי! בוא נעש. מיני מומו. איך אנחנו קוראים לזה רימה? המיני מומו. זאת עכשיו! די!